לסטגלג שלי, ומי שלא יודע, זה סטגלג ששמים אצבע ואומרים סטגלג, שיש אותו מספר בדקות ובשעה, למשל 10 ל-10 ועכשיו 10 ל-3, אז יש לי ממש כמה דקות להתארגן. אז רק קמתי, אוקיי, אני מצחצחת שיניים. אני תמיד מרטיבה קצת את השפתיים. ואחרי שאני אצא מהשירותים, אני אגיד תפילה. אני אשים משחת שיניים. איפה היא? הנה היא. כן, הנה היא. יש לנו ממש 5 דקות. אני צריכה להסתרז. מי ששואל איך אני מעמידה בטלפון, אז אני מהמדבקה שמדבקים מגן, ואז אפשר להדביק למחה ולדלת. עד 5 דקות יש לי להסתרק עם הפטל הזה. אני צריך לקנות אותו מאתר אלי-אקספרס. אם לא, תכתבו לי בתגובות, אני אשאיר לכם כאן למטה את שלו, את האתר. זה לא שורף בעין וזה לא עושה כלום. רק עושה שיהיה יותר קל לשחק את השיער, יש למישהו המון קשיים.